כמה השפעה יש לחבר כנסת אחד? בואו נבדוק. זוכרים את חוק המרכולים? החוק ההוא שסגר מרכולים ובתי עסק בשבת. צריכים דקה להיזכר? אנחנו נמצאים פה ברוב דחוק. אני מבקש באמת, כולם להתרכז. בדיוק מהתרחיש הזה חששה הקואליציה. החוק נולד בעקבות פסיקת בג"ץ מאוקטובר 2017, שקבעה בגדול שעיריית תל אביב יכולה, בהחלטה עצמאית, לפתוח מקולות ופיצוציות בימי מנוחה. הפסיקה הזאת, שהתקבלה אחרי הליכים ארוכים וניסיונות חקיקה, נחשבה דרמטית ומשמעותית מאוד, וגם הרגיזה כמה וכמה אנשים. אז בעקבותיה החליטה הממשלה להעביר חוק שישנה את המצב. איך מעבירים חוק? בשלב הראשון, הצעת החוק שגיבשה במקרה הזה הממשלה מגיעה למליאת הכנסת להצבעה בקריאה ראשונה. במצב רגיל, אם רוב חברי הכנסת שמשתתפים בהצבעה הצביעו בעדה, היא תעבור את השלב הזה ותתקדם. בשלב הבא, ההצעה צריכה לעבור הכנה והצבעה בוועדה הרלוונטית בכנסת. במקרה שלנו, ועדת הפנים והגנת הסביבה הצביעה ואישרה את ההצעה לשלב הבא. ובשלב האחרון, הצעת החוק חוזרת למליאה להצבעה בקריאה שנייה ושלישית. גלעד ארדן, בעד. דוד ביטן, בעד. מיכל בירן, נגד. אם היא זוכה שוב לרוב קולות בשתי ההצבעות, היא מאושרת והופכת לתקפה ומחייבת. בעד החוק 58, נגד החוק 57, הצעת החוק אושרה כנדרש בשלוש קריאות. וזהו, בינואר 2018 חוק המרכולים אושר. ומאז כל עירייה שרוצה לפתוח עסקים בשבת צריכה אישור מיוחד של שר הפנים. והאישור הזה יינתן רק כדי למלא צרכים חיוניים, כלומר לעתים נדירות בלבד. וכל שאר העסקים יישארו סגורים או שיהיו צפויים לקנסות. שינוי משמעותי, לא? אז זה בדיוק הזמן להזכיר שכל השינוי הגדול הזה קרה על חודו של קול. ההצבעה עברה ברוב של קול אחד, של חבר כנסת אחד. כי למרות שיש משמעת קואליציונית, ולמרות שאתם חושבים אולי שהכל אוטומטי, בסוף, לכל חברת או חבר כנסת, גם אם אתם לא מכירים אותם, גם אם הם אחרונים ברשימה, יש השפעה שווה ולפעמים גם מכריעה. אז בפעם הבאה שאתם חושבים לא ללכת להצביע, תזכרו שזה הקול שלכם שיכול לשלוח אל הכנסת את מי שתעשה או יעשה את השינוי. חברת כנסת או חבר כנסת אחד עם תפיסת עולם שמייצגת אתכם, והמציאות שלכם יכולה להיראות אחרת. על חודו של קול. זה הקול.